בתורה זין חלק שני, רבנו אומר, הוא מתחיל בפסוק מישעיהו קיר מרחמם ינהגם. ורבנו אומר, מי יכול להיות מנהיג של עם ישראל? מישהו מרחם על עם ישראל. והתנאי הראשון, רבנו אומר, זה להיות מנהיג, זה שאדם יכול לרחם על עם ישראל. אבל רבנו אומר, רחמנות זה לא דבר פשוט. צריך לדעת על מה לרחם וגם איך לרחם. רבן אומר שלמשל אדם יכול לרחם על תינוק שעכשיו נולד לפני כמה ימים והוא בוכה, הוא רוצה לאכול. הוא יגיד, אני רוצה לתת לו את האוכל, את המאכל הכי טוב בעולם. אז הוא הביא לו ארוחה בשרית שינה. אז הוא יכול, ברחמים האלה הוא יכול להרוג אותו. רבן אומר את זה כמובן בתור משל. אבל אני מתכוון אדם צריך לדעת איך לרחם, אבל כמו שאמרנו קודם, גם על מה לרחם. מה באמת, על מה צריך באמת לרחם על האדם. ואומר רבנו, ורחמן כזה הוא רק משה רבנו. כי הוא היה המנהיג של עם ישראל, והוא יהיה המנהיג לעתיד, כי כמו שכתוב, כי מה שהיה הוא שיהיה, וראשי תיבות, מה שהיה הוא שיהיה זה משה. כי משה רבנו היה לו רחמנות באמת על עם ישראל. הוא מסר נפשו בשביל עם ישראל, והשליך נפשו מנגד, ולא היה חושש על עצמו כלל. כי השם יתברך לו, השם יתברך אמר לו, ועשך לגוי גדול, והוא לא השגיח על זה כלל. רק אמר לקדוש ברוך הוא, מה אמר לו? ערף ממני והשמידם, ועשך לגוי גדול. ומשה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, אם תסח את האתם, ואם עין מכני נע מספריך אשר כתבת. זאת אומרת, משה רבנו אמר, אם אתה לא סולח לעם ישראל, אני מתפטר. אני מתפטר מהתפקיד. ובאמת, הקדוש ברוך הוא סלח להם. אז היסוד ראשון של העניין של הרחמנות זה, שהאדם מוכן למסור את עצמו ואת כל מה שיש לו, כולל כל המדרגות הרוחניות שלו, כולל העולם הזה, כולל העולם הבא, בשביל עם ישראל. זה, על זה אנחנו יכולים להגיד, אמרתי איך כמה והיא רחוקה ממני. זה מדרגה מאוד מאוד גבוהה שאנחנו אפילו לא יכולים להבין אותה, שמשה רבנו מוכן לוותר לעם ישראל, בשביל עם ישראל הוא מוכן לוותר על כל המעלות הרוחניות שלו. וצריך לדעת שהקדוש ברוך הוא אמר לו, ערף מני והשמידה ועשך לגוי גדול, מה בעצם הקדוש ברוך הוא התכוון? מה זאת אומרת? הרי נשמות ישראל, כתוב הרבה בספרים הקדושים, נשמות ישראל הן נצחיות, אי אפשר לבטל את נשמות ישראל. זה אין מציאות, זה עומק העניין, הדבר שכתוב, ולא ידח ממנו נידח, שאין מציאות שנשמה יהודית תתבטל מן העולם. וגם מה שכתוב, אלה שאין להם חלק לעולם הבא, הכוונה באופן מסוים, אבל ודאי שבסופו של דבר כולם יבואו לחיי העולם הבא. אז מה אמר לו הקדוש ברוך הוא, ערף מני והשמידם ועשך לגוי גדול? מה התכוון לקדוש ברוך הוא? הוא אמר, תראה, בגלגול הזה, בדור הזה הם בעייתיים. בוא, אני ארוג את כולם, וכולם יוולדו ממך. אתה תהיה אבי האומה. ברגע שאתה תהיה אבי האומה, תכניס בהם קדושה. אז הם יוכלו להגיע לתיקון שלהם. על זה משה רבנו אמר לו, לא, עכשיו, במציאות הזאת, בגלגול הזה אתה סולח להם. אין מציאות של זה, שכזאת תהיה הנישה. במובא, בפרשת כתיסה, מובא שהקדוש ברוך הוא אמר לו, למשה רבנו, זה היה אחרי חטא העגל, אז הוא אמר לו, בסדר, קיבלתי את דבריך, אני סולח לעם ישראל, אבל השכינה כבר לא תלך איתך, אשלח מלאכי לפניך. הוא אמר לו, עד עכשיו, מהרגע שהם יצאו ממצרים, עד עכשיו, היה להם הערה של השכינה. עכשיו הוא רצה, הקדוש ברוך הוא אמר, אני אוריד את מדרגת ההשגחה, הערה, האור האלוקי, ואני אשלח לך מלאכים, מלאך יהיה איתך. מה משה רבנו אמר לו? משה רבנו לא מצא חן בעיניו הדבר הזה. הוא אמר לו, אם מצאתי חן בעיניך, ואמרת לי, גם מצאתי חן בעיניך. הוא טוען טענות, משה רבנו טוען טענות, שהקדוש ברוך הוא לא יבטל את ההנהגה של השכינה וישלח מלאך. אז אחת הטענות שאומר, שמשה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, וגם אמרת לי, מצאתי חן בעיניך. שואל אור החיים הקדוש בפרשת כתיסה, הוא אומר, איפה מצאנו שמשה רבנו אמר לקדוש, איפה מצאנו שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, מצאת חן בעיניי? לא כתוב איפה זה כתוב. אז אומר אור החיים הקדוש, שבשעה שמשה עלה למרום,
לקבל את התורה, הקדוש ברוך הוא הראה לו את כל הנשמות של כל הדורות, והוא ראה את נשמת רבי עקיבא. והוא ראה, משה רבנו ראה, שנשמת רבי עקיבא יותר גבוהה ממנו. יותר גבוהה מנשמתו. אז הוא אמר לקדוש ברוך הוא, למה אתה נותן תורה על ידי? למה יפסידו עם ישראל לקבל תורה מנשמה יותר גבוהה? הוא יכול להוריד להם יותר, יותר השגות. הלשון שמה של אור החיים הקדוש, יש בו מושכלות יותר גבוהה ממני. הכוונה דרגה רוחנית יותר גבוהה ממני. אז אומר אור החיים הקדוש, על זה, על הטענה הזאת של, של משה רבנו, אמר לקדוש ברוך הוא, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, אתה יודע למה אני נותן תורה על ידך? כי אתה מצאת חן בעיניי. זה הסיבה שאני נותן תורה על ידך. אז, לא ברור, זה לא ברור. יש פה כמה שאלות. על מה שאור החיים הקדוש אומר, יש פה כמה שאלות. דבר ראשון, מה זאת אומרת אצל הקדוש ברוך הוא מצאת חן בעיניי? משה רבנו טען טענה נכונה. אומר, הרי אם נשמת רבי עקיבא משורש יותר גבוה משלו, יכול להוריד את התורה ממקום יותר גבוה, ולמה שעם הפסיד, עם ישראל הפסיד? אז מה זה מצאתי חן בעיניך? אצלנו, בני אדם, יש פרוטקציות. מישהו מוצא חן בעינינו, אז אנחנו עושים לו פרוטקציה. אבל אצל הקדוש ברוך הוא, מה המשמעות להגיד אצל הקדוש ברוך הוא, מצאת חן בעיניי? זה נקודה אחת. דבר שני, זה בכלל לא מובן. וכי נשמת רבי עקיבא הייתה יותר גבוהה מנשמת משה רבנו? זה הרי כתוב שכל התורה, כל ההשפעה של התורה לכל הדורות, זה דרך נשמת משה רבנו. אז איך זה יכול להיות ש... וכל מה שעתיד תלמיד לחדש, הכל בא ממשה רבנו. אז איך זה יכול להיות שמשה רבנו אומר, ונשמתו יותר גבוהה, שנשמת רבי עקיבא יותר גבוהה ממנו. יכול להשיג את התורה ממקום יותר גבוה. באמת, הטענה הזאת זה גם מדרש מפורש. במדרש רבה פרשת חוקת, כתוב על הפסוק, כל יקר ראתה עינו, זהו רבי עקיבא, שהשיג את התורה מבחינה, זה מדרגה, מהתפילין מקדימה. ואילו משה מאיפה השיג? כשר תפילין נראה לענה, והוא השיג את זה מאחורנית. אז המדרש אומר במפורש, שרבי עקיבא השיג את התורה ממקום יותר גבוה ממשה רבנו. זה עדיין, זה באמת מאוד תמוע, הנקודה הזאת. הרבנו הארי, בספר שנקרא שער הגלגולים, בהקדמה למד ה', הוא מביא את זה. והוא אומר, הוא גם מסביר למה רבי עקיבא יותר גבוה ממשה רבנו. זאת אומרת, הוא לא רק טוען את הטענה הזאת, הוא גם מסביר. הוא מסביר שלפי לשון רבנו הארי, הוא אומר שמשה היה מחסדים של עולם שנקרא עתיק, ורבי עקיבא היה מגבורות של עולם שנקרא עתיק, ומישהו מהגבורות יכול להשיג הרבה יותר מאשר היה מישהו מהחסדים. יכול לעלות למקום הכי גבוה. ככה רבנו הארי. והוא אומר, לכן משה, באמת מרבי עקיבא היה במקום יותר גבוה. אז זה, עוד, זה רק מקשה, מחריף את השאלה, שאנחנו יודעים שכל התורה זה דרך משה רבנו. אבל שם שרבנו הארי כותב את זה, הוא מסיים את, את העניין הזה, הוא אומר כך. הוא אומר, בסוף הוא אומר, אבל משה רבנו, בכוח מעשיו העצומים, השיג גם את כל המדרגות של, של רבי עקיבא. זאת אומרת שבאמת... באמת משה רבנו כן השיג את כל המדרגות של רבי עקיבא. בכל מה שכתוב, מה שאור החיים הקדוש אומר, מה שהמדרש אומר, מה שרבנו הארי קודם לכן מסביר, מצד השורש, באמת רבי עקיבא יותר גבוה. אבל מצד המעשים השיג משה רבנו גם את כל המדרגות של רבי עקיבא. אז שואלים את השאלה, רבנו הארי לא מפרש, הוא רק אומר את הבלשון הזאת, בכוח מעשיו העצומים, השיג את כל המדרגות. אבל מה זה מעשיו העצומים? תכף נראה. אז מה זה מעשיו העצומים של רבי עקיבא? מה הכוונה? למעשה זה מה שרבנו אומר פה. ברגע שמשה רבנו, בשלמות הלב, בשלמות הרצון והדעת, היה מוכן שהקדוש ברוך הוא ימחק אותו מספר התורה, ולהפסיד את כל המדרגות הרוחניות שלו, בעולם הזה ובעולם הבא, בשביל שהקדוש ברוך הוא סלח על עם ישראל, זה מעשיו העצומים. לכן רבנו גם מביא את זה כיסוד ראשון את הנקודה הזאת. אז למעשה, לכן רבנו מתחיל בנקודה הזאת, שככל שהצדיקים יותר גדולים, יש להם נכונות ורצון. ולמסור את הנפש בשביל עם ישראל לפי מדרגתם. ככל שהמדרגה יותר גבוהה, כך הוא רוצה למסור את הנפש יותר בשביל עם ישראל. וזה כמו שהרבה פעמים הזכרנו את זה, כתוב יש
המדרש, פסיקת הרב כהנא, ילקוט שמעוני, שמביאים שהכי הרבה ימסור את הנפש בשביל עם ישראל זה משיח צדקנו. הוא יהיה מוכן לקבל על עצמו את כל האיסורים שבעולם, ובלבד ש... בלבד שהקדוש ברוך הוא ימחול לעם ישראל. כתוב בזוהר הקדוש, בכמה מקומות הזוהר מביא את זה, שזה סוד האיסורים של הצדיקים. זה, העולם לא יכול להתקיים בלי האיסורים של הצדיקים. בלי האיסורים של הצדיקים אנחנו לא יכולים להתקיים. זה, כשרבנו אומר בשיחות הרן, שצריך להתקרב לצדיק, צריך להתקרב עם דעת, זה אחד נקודות היסודיות של הדעת. למה, איך אדם יכול לזכות להרגיש אהבה לצדיק? ככל שנבין שבעצם כל מה שיש לנו זה כל מה שאנחנו מתקיימים ולא סובלים שעות ואסונות ואיסורים אינסופיים, זה לא בגלל שאנחנו צדיקים, זה בגלל שהצדיק לוקח את האיסורים שלנו, הוא לוקח את זה על עצמו, ואז הקדוש ברוך הוא מוכן לעם ישראל בדבר הזה. אז זה מה שרבנו אומר פה בפרשת השבוע שתהיה, בפרשת תצווה, זה בעל התורים מציין שזה הפעם הראשונה שכתוב בתורה פרשה ולא מוזכר השם של משה רבנו. מאז שמשה רבנו פרשת שמות נולד, כל חומש שמות ובמדבר, בספר דברים יש מקום שלא מוזכר משה רבנו, אבל בשאר התורה, בכל התורה מוזכר השם של משה רבנו. כתוב, למה המדרש אומר, למה השם של משה רבנו לא מוזכר בפרשת השבוע ואתה תצווה? מה? בגלל שאמר, בגלל שהוא אמר לקדוש ברוך הוא, מכנינה מספרך, לכן השם שלו לא מוזכר. לפעמים לומדים את זה שבעצם אתה לא דיברת כראוי. לא, זה הכי גבוה. לכאורה, זה לא דיברת כראוי, לכן השם שלך לא מוזכר. כי ודאי שכל שם שמוזכר בתורה, זה אור נצחי שמלווה את האדם, התורה היא נצחית. אז זה שלא מוזכר השם של משה רבנו, לכאורה, זה חסרון, איזושהי טענה, איזו ביקורת, הקפדה על משה רבנו. אבל הצדיקים אומרים שבאמת זה לא כך. אלא כל התורה של הרבנו הרי כותב בשאר הגלגולים נמצאת בעניין הזה. נסביר למה הכוונה. חז"ל אומרים, גדול מרבנן שמי. מה הכוונה גדול מרבנן שמי? אנחנו רואים התואר בגמרא, בשס, במשניות, רבי, שזה היה תואר של תנאים, וגם תחילת המוראים, זה לא כמו שאנחנו אומרים היום הרב. ברוך השם שאומרים אחד לשני הרב, זה בסדר. אבל זה לא, אז עדיין לא עושה את מישהו להיות רב, זה שאומרים. זה רק היום, בדור שלנו, זה טוב שאומרים הרב, כי לפחות לא מקללים. אז כבר יש איזה מעלה בדבר הזה. אבל בתקופת המשנה והגמרא, רבי ורב זה מדרגה רוחנית, שמדרגה רוחנית מאוד מאוד גבוהה. כתוב, הקטן שבתנאים מחיי מתים. זה לא דבר, זה הייתה מדרגה רוחנית אמיתית שלנו היום, בדורות שלנו אין לנו שום השגה במדרגה הזאת. חז"ל אומרים, הרי לפני רבי של התנאים, אז היו חכמים שלא קראו להם רבי. הלל ושמאי, שמעיה ואבטליון, ועוד לא מוזכרים בתור רבי, אבל הם היו לפני התנאים, הם התנאים הראשונים, זה נקרא תקופת הזוגות, הם היו יותר גדולים מהתנאים שכתובים במשנה. אז לכאורה שאלה, אם רבי זה תואר כל כך גדול, מדוע לא מוזכר לגביהם התואר רבי? מכיוון שנכון שרבי זה תואר מאוד גדול, אבל יש מדרגה יותר גבוהה שזה נרמז בשמו של האדם. כל אדם בשם שלו נרמז השורש הרוחני שלו. אז רבי, עם כל המעלה של רבי, יש, כשאדם נכלל לגמרי בשורשו, כלומר בשורש הרוחני שלו, זה יותר גבוה מתואר של רבי. זה מה שחז"ל מתכוונים, לכן הלל, שמאי, שמעיה ואבטליון וכדומה, לא מוזכר השם, לא מוזכר התואר רבי. לא מפחיתות, אלא ממעלה. הם יותר גבוהים מהתואר של רבי. כי הם הגיעו, זה נקרא שהם הגיעו לשורש נשמתם. להיום לשורש נשמתם. המובא בספרים, בספרי המקובלים מובא שיש מדרגה עוד יותר גבוהה מזה. מה זה? שכבר אין שם. מה זאת אומרת שאין שם? זאת אומרת שהאדם נכלל במקום יותר גבוה משורש נשמתו. וצריך לדעת שעל ידי מסירות נפש, אדם יכול להשיג יותר משורש נשמתו. אפילו אם בשמיים נתנו לו מקום מסוים, באמת הוא יכול להגיע למקום יותר גבוה. כמובן, במסירות נפש גדולה. איזה מסירות נפש
מהי המסירות נפש שהקדוש ברוך הוא מזכה את הצדיק לעלות למקום יותר גבוה, שהוא מוכן למסור את נפשו לעם ישראל. אז הוא זוכה למעשה להגיע למקום יותר גבוה. על ידי זה גם יש שאלה, שאלה שמופיעה בספר של הרשש נער שלום. שם הרשש מביא בשם רבנו ארי על הברכה שאנחנו אומרים בבוקר, אלוקיי נשמה ש... נתת בי תאוריי, אתה וראתה, אתה יצרת. עכשיו רבנו ארי מפרש מה הכוונה הנשמה שאתה נתת בי תאוריי. תאורה זה מעולם האצילות, וראתה מעולם הבריאה, יצרת מעולם היצירה, אתה נפחת בי מעולם העשייה. אז שאלו את הרשע שאלה, שאלו אותו, הרי רבנו ארי בהרבה מקומות הוא כותב שיש נשמות מעולם העשייה, ויש נשמות מעולם היצירה, ויש נשמות מעולם הבריאה. נכון, יש גם נשמות מעולם האצילות, אבל זה לא רוב הנשמות, זה מיעוט הנשמות. שאלו את הרשש, איך הכל עם ישראל יכולים להגיד את הברכה הזאת בבוקר? אלוקיי, נשמה שנתת בי תאוריי מעולם האצילות, אתה וראתה מעולם הבריאה, לכאורה. ואם, שואלים את הרשש, ואם אני נשמה מעולם היצירה, איך אני יכול להגיד תאוריי מעולם האצילות? הנשמה שלי זה מעולם היצירה, זה לא מעולם הזה. עונה הרשש, הוא אומר, באמת, לכל יהודי יש שורש, לא רק בעולם האצילות, הוא אומר, עד כתר דאק, ככה לשורש של הרשש. כל יהודי יש לו שורש בכל העולמות, בכל הבריאה. מה שכתוב, זה מעולם כזה, וזה מעולם כזה, הכוונה על המלבוש שהתלבש על הנשמה, וזה העבודה של האדם. שרבנו ארי אמר, אתה נשמה מעולם היצירה, הכוונה, התפקיד שלך, התיקון שלך בעולם, זה לתקן מקום כזה שנקרא עולם היצירה. אבל אם תתעלה מעל זה, ואפשר להתעלות מעל זה, אז כל צדיק יכול להגיע עד כתר דאק. ככה אומר הרשש בנער שלום. אז זה מה שגם פה, זה מה שאנחנו רואים, זה למעשה. ועיקר העבודה זה העניין של הרחמנות. כמו שהזכרנו לפני כמה שבועות, יש ספר שנקרא דניאל בגובה האריות. ספר מאוד מעניין, זה דברי תורה שהמלאך גבריאל לימד את דניאל הנביא. בשעה שדניאל היה בגובה האריות, אז הקדוש ברוך שלח את דניאל, את המלאך גבריאל להציל אותו. והמלאך גבריאל אומר לדניאל, אני אספר לך, עד שפשוט שלא יהיה ביטול תורה. הם לא ידעו שהוא ניצל. דריווש והשרים שלו עוד לא ידעו שהוא ניצל, אז זה לקח כמה שעות עד שהם באו. אז אמרו לו, חבל, מה, נבטל תורה, נשאר פה סתם ככה? הראיות היו חטלטולים. גבריאל עשה את כל הראיות לחטלטולים. אמר לו, לא נבטל תורה, בוא אני אספר לך, אני אלמד אותך. ואז המלאך גבריאל אומר לדניאל, אני אספר לך מה היה בשמיים בשעה שמשה רבנו הגיע לקבל את התורה. ואז הוא סיפר לו שהקדוש ברוך הוא אמר למלאך מיכאל שילך למשה רבנו, ומה שמשה רבנו רוצה ללמוד, שילמד את משה רבנו. אז המלאך מיכאל בא למשה רבנו ואמר לו את זה. אז המלאך מיכאל שאל את משה רבנו, מה אתה רוצה שאני אלמד אותך? אז אמר לו, אני רוצה שתיקח אותי להיכלות של הצדיקים שכבר היו בעולם, כי אני רוצה להתחזק מהם, אני רוצה לדעת איך אני אגיע לתיקון שלי, וגם איך אני אנהיג את עם ישראל. כך אומר משה רבנו. המלאך מיכאל אמר לו, בסדר, אני אקח אותך. והוא לקח אותו לכמה צדיקים. הצדיק האחרון שהוא לקח אותו זה היה לאמרם. זה אבא של משה רבנו, כבר נפטר מן העולם. כשהגיע משה להיכל של אמרם, אז אמרם אמר לו, בני, אני יודע למה באת לשמיים לקבל את התורה. ואתה, אני אלמד אותך, בלשון של של הספר, אלפך בינה. למד אותך חוכמה, בינה ודעת, איך תתנהג עם עם ישראל. ואז הוא אומר לו, אני אומר לך, תדע לך, יהיה לך בעיות איתם. זה עם כשעורף, הם לא פשוטים, יעשו לך צרות, ויתנו כנגדך, ויחטאו, ויעשו לך הרבה בעיות. הוא אומר, ראה להניג אותם אך ורק ברחמים. ואז הוא אומר לו שמה, הוא אומר לו, אמרם אומר לו את הלשון הזאת, הוא אומר, דע שהכעס זה הסיגים והפסולת של עבודה זרה בנפש האדם. ואילו הרחמים זה עצם האור האלוקי בנפש האדם. ככה הלשון שלו זה, שהנשמה האלוקית, עצמות הנשמה האלוקית מתגלית בתוכנו בשעה שאנחנו מרחמים. לכן, אנחנו מבינים למה רב משה רבנו היה כזה רחמן. קודם כל, הוא שמע זה הדרכה של אבא, הוא חייב לעשות את זה. בן שומע לכל אבא.
בפרט בן כזה, שמע בכל אבא שלו. אבל הזיכוך, אנחנו רואים שזיכוך המידות, התיקון של המידות, התאוות של העולם הזה, בהכרח מגלים את עצם הנשמה האלוקית שבתוך האדם, וגילוי הנשמה האלוקית שבתוך האדם זה על ידי הרחמים. זאת אומרת, כשאנחנו כועסים, הוא אומר לו, שאדם כועס עובד עבודה זרה. שאדם מרחם, מתגלה בתוך עצם הנשמה האלוקית. והוא ממשיך ואומר לו, ודע שאין בין החוטא לבין החולה בכל יגוף ולא כלום. הוא חולה, תסתכל עליו, אדם חוטא, תסתכל עליו, מסכן. אז למעשה גם רבנו אומר את זה, בהמשך התורה הזאת גם רבנו אומר את זה. לכן משה רבנו שזכה, בוודאי שזכה לעצם הנשמה האלוקית, יש לו את כל הרחמים האלה. את הרחמים האינסופיים על עם ישראל, והוא אומר את זה לקדוש ברוך הוא. ומשה רבנו היה לו את הרחמנות הזאת, ואז רבנו אומר, אבל על מה לרחם? צריך דעת, כמו שאמרנו בהתחלה, שצריך לדעת. כי הוא היה הרחמן ומנהיג אמיתי, והיה עוסק ביישובו של עולם, שיהיה העולם מיושב מבני אדם. אז משה רבנו עסק ליישב את העולם מבני אדם. אז רבנו מסביר למה הכוונה, הרי לכאורה, איפה ראינו שהוא עסק דווקא ביישוב העולם? אז מסביר רבנו, כי עיקר האדם הוא הדעת, ומי שאין לו דעת אינו מן היישוב, ואינו מכונה בשם אדם כלל, רק הוא בבחינת חיה בדמות אדם. נכון, הצורה החיצונית זה אדם, אבל לא, הוא לא באמת... הוא לא בגדר אדם. גדר אדם זה שלאדם יש דעת. בהמשך רבנו מחדד את הנקודה הזאת, אבל מה זה נקרא דעת? אז עכשיו אדם יהיה פרופסור ל4 מדעים, היו כבר פרופסורים יותר, ל10 מדעים. אז האם זה נקרא שיש בו, זה נקרא שיש בו דעת? אז רבנו בוודאי אומר שדעת זה וידעת היום והשיבות אליך כי השם האלוקים. זה נקרא הדעת האמיתית, ככל שאדם יותר מחובר, יותר מופנם בתוכו, יותר מושב ללב שלו, הנקודה הזאת שכל העולם זה בעצם בריאה של השם, ויש מלכות, ויש השגחה פרטית על כל דבר ודבר, זה נקרא דעת אמיתית. ואז נקרא גדר של אדם. אבל מי שאין לו את זה, הוא בכלל לא נקרא בגדר של אדם. זה, אז רבנו אומר, זה חיה בדמות אדם. זה, אנחנו קוראים למהלך על שניים, שתי ידיים, שתי רגליים, עיניים, אף ופה, בשם אדם. אבל זה המלבוש אדם, זה לא עצם האדם. עצם האדם, כמו שרבנו אומר, זה דעת. כמו שאומרים, שהמלאך אמר לאגר, את ילדי בן, והוא יהיה פרא האדם, ידו בכל ויד כל בו. לכאורה, בפסוק הזה יש שאלה. מדוע? כי ברגע שרוצים, יש נושא או שם עצם ושם תואר, בלשון שלנו מה בא קודם, השם עצם או התואר? השם עצם. השם עצם. בוקר טוב. אוקיי, או בוקר טוב, או ניקח את זה לגבי בן אדם. בחור יפה. בחור יפה, אדם חכם, אדם טוב. אנחנו קודם כל אומרים, ראובן הוא טוב, ראובן טוב. נכון? לא אומרים טוב, ראובן. זה לא הסדר. קודם, אז אחר שואלים פה, לגבי ישמעאל, מה המלאך אומר לאגר? פרא אדם. הוא הקדים את התואר לשם עצם. אבל זה לא ככה, לא. גם פה, לא היה פה טעות. הוא לא הקדים את השם עצם לתואר. באמת, השם עצם זה פרא. מדובר פה בפרא. רק, אתה רוצה לדעת את התואר שלו, באיזה מלבוש הוא התלבש? הוא התלבש במלבוש אדם. אבל יודע שזה לא, זה לא אדם. זה פרא, זה פרא אדם. אז... זה עוד תיאור. רציתי היה אמריקאי. למה? באנגלית אומרים, good morning. קודם כל את הטוב, אחרי זה, קודם כל את התואר, אחרי זה את העצם. כן. זה בבדיחותה. אבל ביקשו בסוף את השאלות. אז רבנו אומר שבאמת הרחמנות האמיתית על עם ישראל זה כשהעולם יהיה ממולא מבני דעת. בהמשך רבנו מאוד מחדד את הנקודה הזאת, מאוד מחדד את הנקודה שעיקר יישובו של עולם זה לדבר אחד עם השני בעניין של יראת שמיים. להעיר באחד השני את הדעת, זה עיקר נקרא העבודה של יישובו של עולם. אז אומר רבנו, ועיקר הרחמנות הוא, מה זה, עכשיו מה זה הרחמנות האמיתית? הרחמנות האמיתית היא כשישראל עם קדוש, נופלים חס ושלום באבונות. כי זהו הרחמנות הגדול מכל מיני רחמנויות. וקודם כל, לפעמים אנחנו רואים אדם
עובר לו, עובר עליו משהו שעובר בעולם הזה. אז אנחנו מאוד מתמלאים ברחמים. לעומת זה נראה בן אדם שהוא אין לו כל כך דעת נכונה, אין לו דעת אמיתית, אנחנו לא נרחם עליו כל כך. אז רבנו אומר, באמת, הרחמנות האמיתית זה כשאדם אין לו דעת. וכשהוא נופל בהבנות, זה באמת הרחמנות האמיתית. לכאורה, אנחנו היינו אומרים, אדם שנופל בהבנות, היינו מפרשים את דברי רבנו, מדוע צריך לרחם על אדם שהוא נופל בהבנות? כי אחרי 120 שנה הוא צריך לתת את הדין על כל מה שהוא עשה בעולם הזה. זה ודאי נכון, אבל רבנו אומר לא כך. רבנו אומר כי כל האיסורים הקשים שבעולם אינם נחשבים כלל כנגד המסע הכבד של אבונות. כי כשישראל נופלים באבונות חס ושלום, זה מסע כבד מאוד שאי אפשר לישא את כלל את המסע הכבד הזה. בבחינת כמסע כבד יכבדו ממני. כי מי שיודע קדושת ישראל, מאין הם לקוחים, ויודע רוחניות ודקות של ישראל, הוא יודע שישראל הם רחוקים לגמרי מאבון, ואין אבון שייך להם כלל, לפי גודל קדושתם משורשם, וגודל דקותם ורוחניותם. ועל כן כל האיסורים שבעולם אינם נחשבים למסע כנגד המסע הכבד של האבונות חס ושלום. ואפילו כשלאדם יש איסורים, אם אין בהם אבונות, אינם נחשבים לאיסורים כלל. לכאורה פה רבנו אומר נקודה קצת אחרת שצריך קצת להתבונן בה, בנקודה הזאת. רבנו לא מדבר על האיסורים שיהיה לאדם אחרי 120 שנה לעתיד לבוא. רבנו אומר, כשאדם נופל לאבונות, עכשיו יש לו איסורים. אבל לכאורה אנחנו לא כל כך רואים את זה. זה לא נראה לעין. אדם נפל לאבונות. אם נניח עוד לא מענישים אותו. לפעמים כבר מתחילים לתקן אותו פה, אבל אם לא מענישים אותו, נניח, הנהפוך הוא, יכול להיות שאפילו במצב הזה, הנוכחי, יכול להיות שאפילו נקנה בו. תראה מה, יש לו הכל. יש לו ממון, יש לו הצלחה, ונכון, אנחנו, ברוך השם, יודעים את האמת, זה לא צריך לחיות ככה. לעתיד לבוא הוא ישלם על זה, אבל לא עכשיו הוא משלם על זה. אבל בעולם הבא. אבל פה, משהו רבנו אומר, ברגע שאדם נופל לאבונות, עכשיו הוא מתייסר. זה חוץ מהאיסורים של אחרי 120 שנה, כבר עכשיו הוא מתייסר. אבל לכאורה, צריך להבין, אנחנו לא כל כך רואים לעין שלנו, בעיניים שאנחנו לא כל כך רואים שבן אדם, בגלל האבונות שלו הוא מתייסר. אבל באמת, זה לא נכון. זה, כמו שרבנו אומר, האדם מתייסר ברגע שהוא מתחיל ליפול לאבונות. צריך קצת רק מה, אין התבוננות נכונה בנקודה הזאת ויש בריחה מהמקום הזה. אדם בורח ברגע, למעשה השמחה, המנוחה, החיות, התענוג של האדם זה בעצם רק אחד, כשמתגלה עליו אור אלוקי. ברגע שמסתלק האור האלוקי מהאדם, באמת האדם נופל, תודה רבה, באמת האדם נופל כבר עכשיו לאיסורים מאוד גדולים. רק מה ההבדל בין אחרי 120 שנה לבין העולם הזה, שבעולם הזה יש אפשרות להשיח את הדעת מהאיסורים. זה נקרא משככי כאבים. אדם באמת מיוסר מאוד. מה הוא עושה? אז הוא הולך לאיזושהי תאווה, האיסורים של הדור שלנו כבר כל כך גדולים, שכבר היה צריך להמציא ממש משככי כאבים בפועל, טבעיים, הומופתיים, כימיים, לא משנה, כבר זה לא חשוב, זה משפחה שלמה. אין הבדל בין הכדורים שהרופאים נותנים להרגעה נפשית, לבין חומרים שקונים במקומות אחרים. זה למעשה הכל בריחה, האדם לא יכול לסבול את עצמו. הוא לא יכול לעמוד עם העולם הפנימי שלו בלי לקחת איזה משכך כאבים. אז מה שרבנו אומר, שהאיסורים, האבנות גורמים איסורים, זה לא רק אחרי 120 שנה, זה כבר עכשיו גורמים. כי למעשה, כמו שאמרנו, המנוחה, השמחה, התענוג, החיות, זה כשהאדם מרגיש אור של השם שמאיר לו. אין לנו באמת תענוג אחר. ובעולם הזה יש בלבול גדול מאוד. אדם אומר, אולי אני אחפש, אולי אני אמצא את זה באיזשהו מקום בעולם. ניסה אולי לרוסיה, אולי ברוסיה יש איזה תענוג אמיתי. יש כאלה שאומרים שבעודו יש. בעודו דווקא זה יותר מסתבר מרוסיה. כי לרוסיה עוד לא מצאנו שום קשר לקדושה. עודו יש מזמור קפה, זה גם חלק מהתיקון הכללי, עודו לא שם כיתוב, כי לעולם חסדו. האדם מסתובב בעולם, למעשה, הפנימיות של הנשמה רוצה דבר אחד. חיות של אור אלוקות. זה מה שאנחנו מחפשים. ברגע שהאדם בגלל אבונות מתרחק מהמקום הזה, מה בעצם קורה? כל אבון עושה עוד מסך,
עוד חציצה מהאור הזה, וכל חציצה, כל מסך מהאור הזה, זה רק מגביר את האיסורי נפש של האדם. היום כל הדור, זה חלק מתיקון הדור שלנו, זה כל הדור בעצם סובל את סובל את הריחוק הזה. לכן בכל מקום יש טיפול פסיכולוגי, פסיכיאטרי, NLP, טיפול רגשי, זה הכל בעצם נובע מהכאבים שהאדם עובר. עכשיו, מה שאמרנו לא התכוונו נגד, להגיד משהו נגד השתדלויות כאלה. זה לא כך. אבל גם שעושים השתדלויות, זה עוזר, כי זה מתחיל לעלות בתוך האדם, בכלל הוא מתחיל להכיר את עצמו, להבין בכלל מה עובר עליו. אבל אחר כך צריך לדעת שבאמת הרפואה האמיתית לנפש, זה השם רק יכול לנחם אותנו ולהעיר בתוכנו. זאת אומרת, אחרי שאדם מתחיל קצת להבין קצת את עצמו ומה קורה איתו, צריך לדעת את סוד החיבור. היום, כמו שהזכרנו, זה כמה פעמים בעבר, בערך 90% במדינת ישראל משתמשים במשהו להרגעה. אז כתוב למה? אף פעם זה לא היה ככה. כי עכשיו הקדוש ברוך הוא מציף החוצה את כל מה שקורנו. כל הכאבים שקורים בתוכנו זה הכל אבונות. זה הכל נובע מהאבונות, הדבר הזה. השורש הפנימי, זה לא חייב להיות בגלגול הזה, זה יכול להיות בגלגולים אחרים, זה יכול להיות בחטא אדם הראשון. כל אחד יש לו תיקונים שאנחנו לא את הכל יודעים. אז רבנו אומר, רחמנות אמיתית זה לרחם בנקודה הזאת. לכן, הצדיק, בחלק מעניין של ההנהגה שהוא מנהיג אותנו, היסוד הוא לעלות אותנו מהמקום של האבונות, והבן אומר בהמשך, מה שגורם לחסרון הדעת, שאדם אין לו דעת אמיתית, זה האבונות גורמים לחסרון הדעת. ברגע שאדם נופל, יש נפילה, ברוך השם, אחרי שהם מתקרבים לצדיק, יש נפילות, יש ירידות. אדם עושה זה מתוך מלחמה, זה קצת מציאות אחרת. אבל אם אנחנו מדברים על אבון שבא מתוך אמונה שזה תכלית החיים, יש כזה פילוסופיה כזאת, שכל המרבה בתאוות הרי זה משובח, ואם מי שלא ירבה בזה יענש. לכן יש עירת שמיים היום בלרדוף אחרי תאוות. יש את הבחינה הזאת אצל האדם. כשברגע שאדם בדעת לא נכונה ולא יודע את זה, אז כל אבון מחשיך את האור, ולכן כל אבון מגביר את הכאב, ואז בעצם האדם כבר, יש מצב שאדם כבר לא יכול לסבול, ואז פשוט נכנסים לבועות. זה, באמת זה רחמים שהקדוש ברוך הוא הוריד כל כך הרבה תרופות הרגעה לעולם הזה. זה קלונקס וכל המשפחות האלה, זה פשוט לתת לאדם כוח לסבול את העקבת הדמשיכה. כי בעקבת הדמשיכה זה יש כזה מיני צער. אבל אם אנחנו שואלים, קודם כל זה המציאות שלנו, אבל בתוך המציאות הזאת היא, כמובן, אנחנו צריכים להשתדל מאוד, גם סתם, זה כדאי, זה משתלם, לחפש דרכים איך עולים מהמקום הזה. לא להישאר שם תקוע במקום הזה. אז הרבן אומר שהצדיקים יודעים בדיוק את המציאות הזאת. הצדיק האמת, הוא יודע בדיוק את המקום הזה. הוא יודע מה עובר עלינו, הוא מכיר את זה. ורבן אומר, לא פה רבן, בהמשך כן, אבל רבן אומר בכמה מקומות הוא אומר את זה, אבל במעשה מבעל תפילה, אז רבנו אומר, והצדיק יודע את כל הנשמות, ואת כל המקום של הנשמות, איפה הם נפלו בדיוק, לאיזה הבנות, באיזה מבחינה של ארציות, ויכול לעלות את הנשמות מהמקום הזה. הוא יודע את כל הדרכים איך לעלות. זה הלנד קארט, יש כזה מושג, מפת העולם, שהצדיק רואה את כל הדרכים, איך לעלות מהארץ לשמיים. מארץ זה הכוונה מהארציות, זה מהמקום שבו אנחנו שבועים, אל השמיים, אל המקום הרוחני. ומכוח מה הוא זוכה להשיג את זה? הכל הוא זוכה להשיג את זה רק מכוח הרחמנות שיש לו על עם ישראל. כשהוא מגיע לנקודה של רחמים אמיתיים, אז הוא כל כך רוצה לעזור, משמיים מגלים לו את זה. זה כמה ימים, מישהו שאל אותי, זה תלמיד חכם שאל אותי, איך הצדיקים יודעים כל כך הרבה? באמת, זה יש מסך, ואנחנו רואים את כל ההשתקפות של המציאות על המסך. ברגע שמסירים את המסך, מיד הצדיקים שזכו, שסירו להם את המסך, הם מיד רואים עולמות אחרים לגמרי. הם מבינים שבעצם כל המציאות היא אחרת לגמרי. לא טובים את זה מאיתנו, כי אנחנו כן רואים את המסך. התורה, צדיקים, מלמדים אותנו איך להתנהג נכון בעולם המסך.
העולם תחת המסך. אבל הצדיקים שעוסקים בתיקון נשמות ישראל, הסירו להם את המסך הזה. זה, ברגע שהם הסירים את המסך, הם רואים את כל המציאות האמיתית. מה זה הם רואים את כל המציאות האמיתית? מה אנחנו יכולים קצת להשיג מה שהם רואים? הם רואים את המקום האמיתי שלהם, הם רואים ככה, הם רואים את השורש של האדם, כל אדם יש לו שורש אחר, הם רואים את השורש של האדם, הם רואים איפה ולמה ואיך האדם מתרחק מהשורש שלו, והעיקר שהם גם יודעים איך להוליך אותנו ולהניג אותנו שנחזור לשורש שלנו, לנחזור למקום האמיתי שלנו. וזה דת פשוטה אצל אותם צדיקים שפתחו להם את המסך. עלינו זה נראה דברים מאוד נעלמים, אבל אצלהם זה כבר שכל פשוט. מה הכוונה שכל פשוט? זה כמו שאנחנו, פשוט לנו שיש חומר בעולם. למה? אנחנו מרגישים, רואים, לפעמים גם שומעים, זה פשוט שיש חומר בעולם. אף אחד לא צריך לבוא ליצור איזו שיטה רעיונית, פילוסופית, להסביר לנו שנאמין שיש חומר בעולם. כל אחד חווה, דופקים על השולחן, מרגישים את החומר, ממששים בד, מרגישים את החומר של הבד. לא צריך איזה, אנחנו חיים את המציאות הזאת. כמו שאנחנו חיים בפשטות את המציאות של העולם הזה, ככה הם חיים בפשטות את המציאות הרוחנית. בבחינה זה אותה בחינה. יש ספר שנקרא שפחי רבנו אריזל, אז שם זה המערכו כתב את זה, אז הוא כותב שפעם אחת רבנו ארי אמר לו שיש איזה יהודי בטורקיה, יש לו איזה בעיה, והוא רוצה לבוא להתייעץ איתו. אז הוא אמר, הוא כבר בדרך. היה אדם עשיר, הוא היה כבר בדרך מטורקיה לארץ. אז רבנו ארי אמר לרבנו חיים ויטל, הנשמה של האדם הזה כבר הייתה אצלי. היא כבר סיפרה לי את כל הבעיה. ברגע שהוא יבוא לפה, אני מיד אגיד לו כבר מה לעשות. הוא לא צריך לדבר בכלל. הנשמה שלו כבר סיפרה לי את הכל, אני כבר יודע את הכל. אז אצל רבנו ארי זה היה מציאות פשוטה. כמו שהמציאות החומר אצלנו היא פשוטה, ככה אצל הצדיקים, המציאות הזאת, המציאות הרוחנית היא מציאות פשוטה. ואני לא זוכר אם דיברנו על הנקודה הזאת, שהראשונים כותבים, למעשה זה גם דברי חז"ל. אבל שם קצת הראשונים קצת מרחיבים בזה. יש, הרמב"ן כותב בספר שנקרא תורת השם תמימה. ושואלים שם את השאלה, איפה גן עדן התחתון נמצא? אז הרמב"ן כותב, גן עדן התחתון נמצא פה, בעולם הזה. ומי שיש לו זכות יכול ללכת. יש צדיקים שהלכו לגן עדן תחתון. כתוב בזוהר הקדוש, פרשת שלח לך, שרבי שמעון ותלמידיו נכנסו לגן עדן תחתון, ויש שם אולי 15 דפים שהזוהר מדבר על זה, שהם ראו שם הרבה דברים, למדו שם הרבה תורה בגן עדן תחתון. רבי שמעון ברוך הוא. שם אז כתוב, המפרשים מביאים, כמדומני זה הרמ"א כותב, הוא אומר, למה מאוד קשה להיכנס לגן עדן תחתון? ודאי שצריך מדרגה רוחנית, זה ודאי שזה, לא כל אחד יכול לעשות כאלה טיולים, זה לא, זה חברת הטיולים עוד לא זה, עוד לא הצליחה ליצור גישה מתאימה. ודאי צריך להיות צדיק גדול, אבל שם כתוב שמאוד קשה להיכנס לשם. אז אומר, כי מדומני שזה הרמ"א כותב את זה, למה זה מאוד קשה להיכנס לשם? כי ברגע שאדם נכנס לשם, הדבר הכי קשה בעולם זה להסכים לחזור. זה, כשאדם רק מרגיש את החווה לשנייה אחת את החוויה של מציאות אחרת לגמרי, של גן עדן התחתון, הוא לא, אז הוא מבין, אז אנחנו מבינים איפה אנחנו נמצאים. עכשיו יש לנו יסח הדעת, אנחנו בכלל לא מבינים איפה אנחנו נמצאים וכמה אנחנו סובלים במקום שבו אנחנו נמצאים. ברגע שמרגישים את המציאות העליונה, הרוחנית העליונה, מאוד קשה לסבול את זה. והצדיק רואה את זה. והצדיק רואה שלכל יהודי יש דרך מוכנה לגן עדן. זה רק, וזה לא, עכשיו, הקושי של הדרך הזאת זה לא לעשות את מה שצריך כדי להגיע לשם. זה כל אחד יכול לעשות את זה. מה הקושי הגדול? לא יודעים. לא יודעים מה צריך לעשות. והצדיקים באים ומדריכים אותנו בדרך הזאת, אז זה נשמע לנו הרבה פעמים, למה הם אומרים את הדברים האלה? אולי הוא לא מבין אותי וכן. אז זה הקושיות שיש לנו על הצדיקים. כל הראייה שלהם זה בעצם שרואים מה שמעבר למסך. לכן, אחד הדברים שזה סייעתא דשמיא מאוד גדולה של הדור שלנו, שמשמיים מאירים את אור הצדיקים האמיתיים, את האור של רבנו, בהערה גדולה מאוד, מאירים את זה, כי אם לא היינו, אם לא היה סייעתא דשמיא לקבל את זה, לא היינו שומעים להם בשום פנים ואופן.
אם היה לנו קצת איזו אישיות, בוא נגיד תוקף, איזה, היה לנו משהו, אז היינו אומרים, בסדר, יכול להיות שרבי נחמן מברסלב הוא באמת תלמיד חכם, מן הסתם הוא גם היה צדיק, הוא נכד של הבעל שם טוב, אבל להקשיב לכל מה שהוא אומר, איפה שמענו שמחיאות כפיים וריקודים מבטלים דינים, מה זה, לא יודע, זה רעיונות מוזרים בחסידות, אני לא, במידה טובה אני לא אחלוק עליו, אבל תשמע, זה דברים מוזרים, לעזוב את כל החיים, את כל העולם, כל יום, לעשות שעה התבודדות, דברים שלא זה, זה דברים שלא נשמעו מעולם, להגיד על כל דבר שהוא לטובה, ולקבל כל דבר בשמחה ובחיוך, זה לא... זה מופרז הדבר הזה. זה, זה, זה בכלל לא מובן. הדבר הזה, מה זה? כל מי שמבזה אותי, אני אשתוק ואני אקבל את זה באהבה ובשמחה. ולא רק זה, ועוד הוא, הצדיק הזה אומר שעל ידי זה אני בעצם מתקן את הכל. זה דברים לא שמעתם אוזן מעולם, הדברים האלה. העשיית הדשמיה זה שמסעים לנו להתבטא לצדיק. עכשיו, איך זה נעשה הסיוע? אז הפעם שמעתי מהרב שהוא אמר שכל הסיוע זה בזכות פורים. עכשיו עוד מעט פורים, זה הכל בזכות פורים. כי בפורים, כל העניין של פורים זה התגלות הצדיק האמת. זה הכוונות האמיתיות של פורים. זה נקרא, בלשון הקבלה זה נקרא אור יסוד אבא, שהתגלה בפורים בדרך ניסית. שתי ניסים היה בזה, שזה עיר מאוד, וזה עיר בתוקף גדול מאוד, וזה זה נקרא מה, זה מה שנקרא בספרים הקדושים, הערת מרדכי. זה מה שהערת הצדיק האמת. זאת השם, נגיע לקראת פורים, נדבר קצת על הנקודה, על הנקודה הזאת. אז הרב תמיד אומר שרק בזכות פורים אפשר לגלות אור הצדיק האמת. ומה זה פורים? מה זה הסוד של פורים? להיות פירורים. מפוררים אותנו. עד שלא מפוררים אותנו, כל עוד יש לנו ישות, אנחנו עוד עדיין בתוקף, אנחנו היינו אומרים, אני לא אומר שהוא לא צדיק. אני לא אומר שרבי נחמן לא צדיק, אני לא אומר שהבעל שם טוב לא צדיק, שמרדכי לא צדיק. הוא צדיק, אבל תשמע, לא, הצדיק לא בכל מקום צודק, וגם לי יש רעיונות, גם לי יש דעות, אולי גם אני הצדיק האמת. מהר מאוד היינו מגיעים לזה שאנחנו גם כן מהצדיק האמת. מתי האדם מקבל, מוכן לקבל את האור של הצדיק האמת? בפורים. שאדם עושים אותו פירורים. פירורים, לוקחים לו את הכל. לוקחים לו את הדעת, לוקחים לו את השכל, לוקחים לו את כוחות הנפש, עד שאדם שוכב במיטה ואין לו, הוא לא רוצה לקום, הוא לא רוצה להכיר בכלל שיש עולם. אז לוקחים לאדם את הכל, ואז במקרה הוא שמע איזה דיבור של רבנו, פתאום הוא מרגיש חיות, פתאום הוא מרגיש שמחה. אז זה נקרא כפייה דתית להתקרב לצדיק. זה מה שרבנו אמר, לעתיד לבוא כולם עלה מברסלב, זה כפייה דתית. היה לפני כמה שנים היה איזה יהודי שהוא היה שייך לדתי לאומי, והוא סיפר לי את הסיפור שלו, והוא היה דמות חשובה מאוד בעולם של הדתי לאומי. היה מאוד פעיל, והיה גם בן אדם מאוד חכם, גם מאוד עם יראת שמיים, ותלמיד חכם. והיה גם כן בפעולות גדולות, הלכה למעשה, ביישוב ארץ ישראל הוא פעל, וגם בקרבה לצדיקים ולתלמידי חכמים אמיתיים, וגם הוא בעצמו היה תלמיד חכם. הוא אמר לי שאז, זה היה לפני בערך למעלה מ-10 שנים, אמר לי, מה זה ברסלב? אמר לי, ברסלב, לכל היותר, ההתייחסות שלי לברסלב היה, לכל היותר מהרחמנות של הצדיק האמת, הייתי מתפלל עליהם שהם יעסקו, שיעסקו לתיקון, שיעסקו להיות בני אדם, מוזרים, זה קט מוזרה, אבל בכל אופן, בשורש הם יהודים, ככה הוא התייחס לברסלב. הוא אומר, שיום אחד, הקדוש ברוך הוא התחיל להעביר אותו מהלך, הוא אומר, לוקחים ממני את החיות, את הכוחות, הכל לוקחים ממני. הוא אומר, אני קודם כל לא מכיר את המצב הזה. הוא לא, הוא היה אז למעלה מגיל 30. הוא אומר, אני לא מכיר את המציאות הזאת, מה זה לוקחים לי את הכל? הוא אומר, התחלתי, קודם, בדקתי, ראיתי שזה לא בעיה רפואית. הלכתי לצדיקים, לתלמידי חכמים, לזה, תתפללו עליי, תתנו לי עצה, תגידו לי. אומר, נתנו לי עצות, תתפללו עליי. שום דבר, אומר, לא עזר לי. שום דבר. כל מה שאני משתדל לעשות, שום דבר לא עזר לי. אומר, יום אחד, הוא מספר לי, יום אחד אני יוצא מהבית, אני גר באחד היישובים, יוצא מהבית, ושכן שלי,
הבחור צעיר בין 20-22 התקרב לברסלב. אומר עכשיו, הוא התקרב מברסלב מזמן, אבל זה בחור, הולך עם כיפה לבנה, עם פומפון, זה, בסדר, אני לא אגרש אותו מהשכונה שלי, יכול להיות שגם מצד הרחמנות גם אני אתפלל עליו, שיזכה לדעת אמיתית, אבל מעבר לזה, מה הקשר? יום אחד אני יצאתי מהבית והייתי מאוד בצמצום גדול, פגשתי אותו, והוא אומר לי, שלום, ככה, הוא אומר לי בצורה, שלום עליכם, מה שלומך? אז אמרתי לו ככה, עניתי לו כזה שהוא ראה את הצמצום שלי. אז הוא אמר לי, אני רואה שאתה עובר עליך. אמרתי, אז בלית ברירה, אמרתי לו, כן, באמת עובר עליי הרבה. אז אמרתי, אז הבחור הזה אומר לו, אומר לי, תשמע, אתה יכול ללכת לרבנים, אתה יכול ללכת לצדיקים, אתה יכול ללכת לפסיכולוגים, אתה יכול ללכת איזה תרופת הרגעה. מה זה השיגונות האלה? ללכת לשדה, לדבר עם הקדוש ברוך הוא? אומר, אבל לא הייתה לי ברירה. פשוט לא הייתה לי ברירה, הייתי אנוס. זה נקרא סוד הפירורים. הייתי אנוס בדבר הזה. אומר, אני בלית ברירה הלכתי לעשות את זה, הוא אומר, אחרי חודשים שאני מסתובב במצוקות כאלה, אף אחד לא מבין אותי, הוא אומר, תשמע, אני מתחיל להרגיש שמחה, חיות, נחמה, מתחיל להרגיש נחמה. כך הוא הגיע לרבנו. זה הדרך שהוא הגיע לרבנו. ואז נפגשנו ודיברנו, זה. ברוך השם, ברגע שהוא נגע בו הזה, זה ההתקרבות שלנו לצדיק, של הדור שלנו, הזכות של הדור שלנו זה, שזה חג פורים. עשו את כולם כל השנה פירועים. יש כזה שיר, לא? שמי ייתן והיה כל יום פורים. למה רק פעם בשנה פורים? שיהיה את כל יום. עכשיו זה כל יום זה פורים. מפוררים אותנו, אבל כל הנקודה של הנקודה הזאת, זה מה שרבן אומר, במעשה מבעל תפילה, לא רצה הגיבור אל ההכנעה. מדוע? כי ברגע שאדם נכנע, אז ההכנעה זה הופך להיות כלי לקבל את הכל. בהכנעה אדם מוכן לקבל את הכל. אבל מי חטא אדם הראשון? הוספנו עוד קצת בדרך, אבל מי חטא אדם הראשון, יש בתוכנו, בתוך כל אחד מאיתנו, גאווה. זה גאווה, זה יכול להיות גם אם יש זכות, אז זה גאווה בצד הקדושה. הגאווה, כוחי ועוצם ידי עשו לי את החיל הזה. בדור שלנו, האדם לא יכול להגיע לתיקון בשום פנים ואופן עם הגאווה הזאת. בין איש, בין אישה, בין גדול, בין קטן, זה לא משנה. ברגע שיש את הגאווה, לא יכול לקבל. למה? אמר לי לפני הרבה שנים, האדמו"ר מפוריסוב, מה? אמר את זה לפני למעלה מ-30 שנה, זה כמעט היה נבואה כשהוא אמר את זה. זה לא בחינה של זה. הוא אמר שלגלות את אורו של משיח, זה בחינה אחרת לגמרי. זה עניין אחר לגמרי. הוא אמר, הדור יצטרך להתהפך לגמרי, ובכמה רעידות אדמה, וכמה תהפוכות יצטרכו לעבור על הדור, כדי שיסכימו לקבל את אורו של משיח. אי הסכמה הזה בא בעצם בפנימיות מצד הגאווה. אני יודע, יש לי דרך, אני מבין. אתה מבין? אתה מבין. זה לא שאתה לא מבין, אתה מבין. עד עניין משיח אתה מבין. בעניין משיח זה כמו שכתוב, תורה תצא מאיתי, זה פסוק בישעיהו. לא, בפסוק כתוב, תורה תצא מאיתי, המדרש אומר, תורה חדשה תצא מאיתי. זה כמובן שאלה, הרי התורה היא נצחית. אלא הכוונה, גילוי ומלבושים ופירושים חדשים לגמרי לתורה, זה חדש לגמרי. כשאדם למשל לומד, וכל פעם הוא מעין יותר ויותר, ודאי הוא מתקדם, אבל זה הכל באותו עולם, אותו בחינה, באותו סוג של דעת, שם הוא מעמיק. אבל תורה חדשה תצא מאיתי, זה בכלל דעת אחרת לגמרי. אנחנו אפילו לא יודעים מה היה הדעת הזאת. אין לנו, מה שקצת זכינו ללמוד מתורת רבנו, אז שם זה נמצא, כי רבנו אומר, בני ובן משיח אין חילוק. אז זה נמצא בתוך התורה של הצדיק. אבל לקבל את זה, זה לא שאנחנו, בנשמה שלנו אנחנו יכולים לקבל את זה. יש לנו כלים רוחניים, פנימיים לקבל את זה. רק מה? יש לנו גאווה שאנחנו לא מוכנים לקבל את זה. אז הקבלה זה מה שרבנו אומר במעשה מבעל תפילה, לא רצה גיבור אל ההכנעה. זה התיקון של הגאווה שנמצאת בתוכנו מחטא אדם הראשון. ואז איך מתקנים את הגאווה? מתקנים את הגאווה, יש כמה בחינות. אבל העיקר זה לוקחים את כוחות הנפש מהאדם. לוקחים את כוחות הנפש מהאדם, והאדם יכול להיות בכל מיני בעיות, אבל כל עוד יש לו כוחות נפש,
הוא תמיד יהיה בהתמודדות, תמיד הוא יהיה במלחמה, תמיד הוא יהיה בהשתדלות. בדור הזה פשוט לוקחים את הכוחות נפש, הופכים את כולנו לחלשים, וזה מה שהרב אמר, זה סוד הפירורים, עשו אותנו פירורים פירורים, ובאמת זה לא נעים לעבור את המצבים האלה, אבל בזכות זה אנחנו בעצם מכינים כלים לקבל את התורה החדשה מאיתי תצא, שזה הבחינה של הצדיק. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.